יודעת. אל תתחילי לפחד. בזה שהיא ממשיכה לחקור אותו? קודם כל בזה שהיא מפנה משאבים לצורך כך. אל תזלזלי בזה, אל תקפצי לי לשלב הבא. היא פינתה משאבים, אבל מה היא עושה? היא פתאום תגלה אין סוף אפשרויות מה לעשות. לדוגמה, מה שאנחנו עכשיו נעשה, לחקור את הפחד, ממה הוא נובע. אנחנו נחקור אותו, אבל אני רוצה להסביר שלחקור אותו, ההבנה, היא מכך שאתה מקדיש לזה את המשאבים. כי אם זה הדגש, אני כאילו אומר, תתחיל להתמקד. דבר ראשון, במקום לחפש את הזוגיות, תחפש את התחושה הטובה. במקום לחפש באופן כללי, תתחיל למקד מה בדיוק אתה רוצה. אני רוצה ביטחון. במקום ביטחון, אני רוצה ביטחון ספציפי בדבר הספציפי הזה. תתחיל להיות ממוקד, תתחיל את האנרגיה שלך להקדיש, למקד אותו. במקום להתפזר על אלף נושאים, קח דבר אחד, תמקד בו. שכשאת קמה בבוקר, שיהיה דבר אחד. אוקיי, אז בואי ניקח, זה תבינו, זה קריטי הסיפור הזה. שהמשאבים הנפשיים שלך צריכים להיות ממוקדים בדבר. זה חשוב, כאילו בלי זה אי אפשר להתקדם לשלב הבא. אני יכול עכשיו לתת לך תיאוריה שלמה ממה נובע הפחד ואיך לפתור אותו, אבל אם לא כל המשאבים שלך הנפשיים ממוקדים שם, אם אתה עדיין רוצה דברים אחרים, אז אתה לא תפרוץ, אתה צריך את כל המשאבים להשקיע שם. ברור הנושא הזה כאילו? ויותר מזה, והתחייבות של 100%, בן אדם שב-100% ירצה משהו, באותו רגע יקבל את זה. אם תצליחי לגבש 100% מהרצון שלך, בלא לפחד, באותו שנייה תיפטרי מהפחד. אני גם אומר לך, במה תלוי היכולת שלך לא לפחד. בכך שתצליחי למקד את כל הרצון שלך ולא לפחד. אם תצליחי פעם אחת לקחת את כל הרצון שלך, את כל כוח הרצון, להגיד, אני לא רוצה לפחד מהדבר הזה. אם באמת תצליחי, לא תפחדי ממנו. נתתי לך גם את הפתרון. עכשיו אנחנו עושים מיקוד של הרצון, על ידי בירור, על ידי הבנת עצמך, אתה ממוקד, ואם ב-100% תרצה את זה, תקבל את זה. אבל בהתחייבות מוחלטת, רבי נחמן אמר, קח את היד שלך, סתכל עליה. אם ב-100% תרצה שיהיה פה כסף, יהיה פה כסף, בתנאי שב-100% תרצה. שכל כוח הרצון שלך יהיה ממוקד רק ברגע אחד, רק בדבר אחד. זה כאילו כמו, תיקח את כל האנרגיה של העולם ותן אותו במכה אחת, תעשה מפץ גדול. נכון? כאילו משהו בעוצמה הזאת. קחי את כל האנרגיות הנפשיות שלך, את כל מה שאת רוצה, לנקודה אחת. עכשיו בואי נמשיך, אתה חייב להבין, זה לא, שזה בעצם אומר להיות אמיתי. זה תמיד חוזר לנושא של האמת, יהיה אמיתי, שבאמת תרצה את זה, שאתה כל כך תרצה את זה, בואי נדבר על הפחד הזה. שאת כל כך תרצי לא לפחד מלאבד שליטה, עד כדי כך שכל שאר הדברים בעולם יאבדו את המשמעות שלהם. שאת מבחינתך תגידי, או שאני לא מפחדת, או שאין שום משמעות לשום דבר בחיים שלי. שזה אומר שאת באמת רוצה, כי אם באמת רוצים משהו, אז הכל מאבד את המשמעות. זאת אומרת, אם את אומרת, אני מאוד רוצה את זה, אבל אני מוכן להתפשר על חיקוי זול. על איזה זוגיות, אז אתה לא באמת רוצה את זה. אם אתה אומר, לא, אני רוצה אחת ולתמיד לפתור את הבעיה הזאת בשורשה, ועד שלא נפתרת בשורשה, אין שום משמעות לחיים שלי בשום דבר. זה מראה שאתה באמת רוצה. כי אם אתה אומר, לא, אני מאוד רוצה, אבל בינתיים אני אעשה עוד דברים, אז אתה לא באמת רוצה. אם אתה באמת היית רוצה, היית בן אדם שהוא צמא במדבר גוסס, הוא לא אומר, טוב, אני מאוד רוצה לשתות, אבל בינתיים בוא נשחק פה שש בש. לא, לא, אתה עכשיו צריך לשתות קודם כל, כי אחרת אין משמעות לשש בש. מה שאתה אומר בעצם, אנשים משפחדים, ואז הפתרון לפחד מהזה זה זוגיות, הפתרון זה לעשות הרבה כסף, אבל בעצם לא... או לעבוד ולשכוח שהם מפחדים. אבל הם לא מתקנים בשורש. ולכן הם נשארים עם פחד תמיד. והפחד תמיד נשאר. זאת אומרת, לא משנה כמה כסף אני אעשה, עדיין יהיה לי פחד שלא יהיה לי כסף. או שהוא לא יספיק, או שיקרה לך משהו שהוא לא יעזור. שזה באמת ראיתי אצל אנשים, שעשו הרבה כסף עדיין עם בהיסטריה. את יודעת מה הבעיה היחידה שכסף לא יכול לפתור? חרדות. הדבר היחיד שהוא לא נותן לך לפתור אותו, זה אתה יכול לקנות הכל. מה אתה לא יכול לקנות? שקט נפשי. לרבי נחמן יש סיפור בסיפורי מעשיות על הבעל תפילה. שהוא מספר שהיו... הרבה קטות בעולם. בקט אחת, הדבר החשוב להם ביותר בחיים היה הכסף. כסף, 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 בצורה יותר אובססיבית ממה שיש היום. מטורפים על הכסף, חולים על הכסף. והם יכלו לעשות הכל בכסף, אבל דבר אחד הם לא יכלו לעשות. הם לא יכלו להתגבר על הפחדים שלהם. ובסוף מה ששבר אותם זה היה הפחד. אין לך פתרון. מה אתה יכול לעשות עם כסף? כסף לא יכול לעזור לך עם הפחדים.
זה יותר גרוע, כי הפחד הוא גם בלתי מוסבר. יש גם פחדים שאתה חווה פחד, ואין לך גם מושג ממה. אז מה, מה תעשה עם הכסף? מה יכול לעזור לך? מה, תיקח כדורים, תסמם את עצמך, כאילו זה הפתרון. וגם מה זה לא עוזר לך, אבל אתה מסומם. אה? זה לא נכון. אליי הם מגיעים אחרי שהכדורים מפסיקים לעבוד. אליך? כן, אליי בדרך כלל מגיעים אחרי שהכדורים מפסיקים לעבוד. אחרי שגילית שהפסיכיאטר, הוא צריך ללכת לפסיכיאטר, שהפסיכולוג צריך ללכת לפסיכולוג, שהכדורים לא עובדים, אז אתה בא אליי. ואז אני פותח את הבעיה. כי אז אתה באמת רוצה. הנושא הוא שכדורים זה לא עוזר העניין. אז מה את רוצה? את רוצה ללכות עם כדורים? תפתחי זוגיות עם כדורים, והנה, יפתרו לך, הם הביטחון. הביטחון שלה, הביטחון שלה. תראי, הביטחון שלך להתמודד עם פחדים, זה הכדורים שיש לך בכיס. אין לך בא, קחי כדור, יגרום לך להרגיש צור. את לא, אני לא רוצה כדורים. ברור, זה לא עוזר, זה לא מה, זה גם לא נותן לך שקט נפשי אמיתי, זה נותן לך באמת להיות רגוע, זה מטשטש אותך, מסמם אותך, ואז אתה לא יודע איך קוראים לך, וזהו, אבל זה לא באמת, אתה לא באמת יושם בלילה בשקט כמו תינוק, אין דבר כזה. אוקיי, אז בואי נמשיך לחקור את הפחד. נו, בואי נפרט אותו, בואי נפרק אותו. כן, מה זה אומר? את תיאר תיאור, את אמרת, אני מפחדת ש... זה אומר שאני יכולה להיות גם פרוטית באנשים אחרים, ואני לא יכולה לסמוך על עצמי, שאני יכולה לעשות את הדברים שאני רוצה לעשות. בואי נעצור, בואי תראו... אתה צריכה לסמוך על רצונם הטוב של אנשים אחרים שיעזרו לי. בואו תראו את הטריק שנייה. אני תמיד שיש איזה משהו, אני ממקד אותו לדבר אחד. בואי נגיד ניקח את הפחד שלך, נגיד כי איך התחלנו? התחלנו בה... רצון לזוגיות, מיקדנו אותו בביטחון. את הביטחון מיקדנו בפחד. את הפחד מיקדנו בפחד בלאבד שליטה. עכשיו בואי ניקח את הפחד בלאבד שליטה, ותגידי לי מה, מה הדבר המפחיד ביותר בלאבד שליטה בלייך? מהו שיא האיבוד שליטה? נשכח כמו פגר, שאני לא מסוגל לעשות את זה. את מבינה מה אני שואל? אני מנסה להגיע לשיא של הפחד. אני רוצה שנמצא את שיא הפחד, ניתן לו בראש ונפרק את הכל. אז מה עשי הפחד? אה? נשכח. כן. זה מסוגל לך. מה שקרה לך שלי עכשיו, לפני שהוא נפטר, זה בעיניי שיא הפחד. אוקיי. הוא הכי פחד מזה. זה הכי מפחיד. ובסוף זה קרה לו. קרה לו. והיה לו זוגיות, כעובדה שאת נמצאת פה. נכון? והיה לו זוגיות, כעובדה שאת נמצאת בו. מה זאת אומרת? הייתה לו זוגיות, כעובדה שאת פה, לאבא שלך. אה, הייתה לו זוגיות. כעובדה שאת פה. הייתה לזוגיות, זה ממש להגרת קדום. זה מה שאני אומר לך. ממש לא לזר. זה בדיוק מה שאני אומר. ואם בדיוק ברגע האמת שתצטרכי שיעזרו לך באותו רגע יזרקו אותך, מה תעשייה אז? אני אומר לך, בואי נתמודד עם הפחד בשורשו. אז בואי נחשוב בהיגיון. אוקיי. אז את מפחדת לשכב על מיטה ושאת גוססת ו... בואי תקשיבי, תקשיבי. אל תפחדי מהפחד. תשימי פה את הדבר, תחשבי על הדבר הכי מפחיד בעולם, שאת תרעדים מפחד רק לחשוב עליו. מהו? מה זה הדבר? אני מפחדת, שתתני את התיאור. מה את מפחדת? שמה יקרה? אני פוחדת כאילו לאבד את העני שלי, את הדר. את מה? אוקיי. את הדר. בלי שמות. אוקיי. בסדר, אוקיי. את העני העצמי שלי, אוקיי. מה זה אומר? לא, לא, לא. אני בסדר גמור, אבל מה זה קשור ללשכב על המיטה? זה גם יכול לקרות לך גם באמצע טיול בהודו. זה גם יכול לקרות לך גם באמצע יום עבודה, פתאום יכולה לאבד את השפיות שלך. שלא יהיה לי את עצמי. שלא יהיה לי את עצמי. איבוד הכרה. לא, לא, לא. זהות עצמי, נו. לא, אל תגידי, כי היא אמרה. לא, מה זה קשור ללשכב המיטה? את אמרת קודם על תלות. את לא דיברת על איבוד זהות. אין לי בעיה שאני מקד, אני רוצה שנהיה ממוקדים. מה הפחד? הפחד ממה? מלשכב על המיטה? הפחד מלאבד הזהות? מה קשור לשכב על המיטה ללאבד הזהות? את יכולה גם ללכת ברחוב לחטוף מכה בראש ללאבד הזהות. מה זה קשור ללשכב על המיטה? עם סוגיות ולחטוף מכה בראש, מהו שאם באמצע השינה, את יודעת שהיה מישהו שרצה לך לשרוא באמצע השינה בטעות? כן. קם באמצע השינה, באמצע החלום, הוא לא שם לב כי הוא עושה פעולה בתוך חדר החלום, והיא הרבה משהו כזה. בארצות הברית, כן היה. ואת עוד ישנה עם מישהו ואת מרגישה בטוחה. ואז התברר שיש לו את המחלה הזאת, ואז פטרו אותו או משהו כזה, כי אולי היה לו שפיות זמנית או משהו כזה. זה לא כזה רחוק, זוג הורים של חברה, עכשיו, לפני חודש. התעוררו בלילה, הם מבוגרים, סובלים מכל מיני, זה חנק אותו, היא כמעט תהיה לה לפרפר. אמיתי. אוקיי, אז זאת אומרת שגם שמישהו ישן לידך, את לא יכולה להיות בטוחה שהוא לא יפגע. זה סופי. אה?
רוצה זוגיות. לא, את צריכה לפתור את הפחד, מה אכפת לנו מהזוגיות? בואי ננסה להבין, רגע, בואי נתקדם, רגע, בואי נתקדם לגבי הפחד. בואי נתקדם. אז מה את מפחדת שמה יקרה? אני אגיד לך גם מה השאלה הבאה שאני הולך לשאול. אני הולך לשאול אותך, ולמה את מפחדת שזה יקרה? אבל בואי נגיד, מה את מפחדת שיקרה? אני מפחדת שיקרה מה? אני לא באמת פוחדת מזה. אני לא באמת פוחדת מזה, ואני כל החיים שלי מריצה סביב זה. לא, לא, אבל בואי נתקדם, אל תקפצי לי. טוב. רגע, לא, כי יש פה, אתם כולם לא פוחדים מזה? מישהו מוכן לייצג אותה? אני, כאילו, אצלי זה לא הפחד, אני לא כזה, אם אני יכולה לעשות. לא, לא, אין לי בעיה שאחר כך נעשה איתך את הסבב לסיפור שלך. כן, אבל אני יכולה כאילו להתחבר לפחד שלה על זה. אוקיי, היא טוענת שהיא כבר לא מפחדת. לא, אני יודעת שאם אני באמת אשאל פנימה, אם אני באמת פוחדת להשתר, להיות חסרות עונים ושצפות אותן בי, לא. אני אגיד לך למה לא. אגב, ולמה את מפחדת? כי זה מאוד רע, ולמה זה רע? לא יודעת, אז זה לא רע, ולא מפחדת. זהו, וזה נגמר הדיון. אם תצליחי לברר מה האמת, תביני שזה אחד, תשימי לב מה עשינו, כאילו... פנימי, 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 פנימי. הגענו לשיא הפחד, אמרו, רגע, אבל למה אני כל כך מפחדת מזה? כי זה רע, כי זה אסון, כי זה... רגע, ולמה זה כל כך רע? זה באמת כל כך רע? לא, זה בכלל אחד, מה זה שונה? וואלה, אז אם זה אחד, זה רע, ואת פתרנו את כל הבעיה. ואז כל המחסורים נופלים. היא אמרה, היא אמרה שכשהיא מסתכלת פנימה, היא מבינה שזה לא משנה. זה אני כן, אבל למה אחד? מה פירוש המושג לא משנה? מה זה לא משנה? מה זה משנה? שניים. זה לא משנה, זה לא שונה. זה אחד. זאת אומרת, זה לא שונה אם אני ישנה בבית מלון, או ישנה באיזה חדר אשפה זרוק וגוססת. זה. אז. זה אחד. אחדות. וואלה, אז אין בעיה. זאת אומרת, באחדות נפתר לך הבעיה. האחדות נותן את הנוקאוט. ואיך תגיע לאחדות? מה יגרום לך לחוות את זה? ככל שתהיה יותר אמיתית עם עצמך. אם במקום להגיד אני מחפשת זוגיות, תגידי אני מחפשת להתמודד עם הפחד מאיבוד שליטה, ותהיה מספיק אמיתית עם עצמך מה אני באמת מפחדת, מה בדיוק, אז תחווי חוסר פחד, ואז ממילא תשתחררי מכל הרצונות. ואז מתוך מקום בטוח בעצמך, תוכלי את לספק למישהו זוגיות טובה, כי את תוכלי לתמוך בו ולעזור לו בפחדים שלו. הבנת את הסיפור? לא, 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 שנייה, היה לה התנוצצות, רגע, שנייה, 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 לזוגיות יש הרבה סיבות. שנייה, שנייה, לזוגיות יש הרבה סיבות. רגע, שנייה, שנייה, שנייה. קודם כל, לזוגיות יש הרבה סיבות. גם אם פתרנו את הפחד, אז לא פתרנו את הבדידות. אז לא פתרנו את הערכה העצמית, לא פתרנו בעיות אחרות. בסדר, זה לא שפתרנו את הכל. אבל גם אם היא רוצה זוגיות, זה לא מונע, זה לא מונע מתוך הפחד, כי הפחד כבר היא נטרלה אותו. אוקיי, את מגיעה במקום אחר. את יודעת איזה כיף זה לצאת לזוגיות? עם מישהו או מישהי שאין לה פחד, זה משהו אחר בכלל. במקום לצאת עם אדם פחדן, חסר הערכה עצמית, שצריך לפרגנו לו, אומלל, מסכן, מדוכדך, בן אדם משלם. משהו אחר לגמרי, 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 לגמרי. וזה גם לא עובד, וזה גם לא עובד בתכלס, זה גם לא עובד. כן, זה נקרא שזה לא עובד. על ידי מה שעשינו עכשיו, שאתה מברר מה אני באמת רוצה ולמה אני באמת רוצה. טוב, איתך סיימנו? עכשיו איתך. מה הדבר שהוא יותר מכל גורם לך לרצות זוגיות? מה הדבר? כאילו, קחי את כל הדברים שזוגיות נותנת, מה הדבר? אני מפחדת להיות לבד. שמת לב מה אמרת? אני? בסופו של דבר זה גם פחד. שמת לב? כן, ברור, זה פחד. בסדר גמור, בסדר גמור. אני מפחדת למצוא את עצמי בגיל, לא יודעת מה, 70, לבד, בבית. ואם תהיי בזוגיות והבן זוג שלך ימות בגיל 60, מה תעשי בגיל 70? יהיה לי ילדים גם. אה, אוקיי. ואם יחליטו שהם נוסעים לאיזה חור, מה אז תעשי? אז תהיה לבד בבית אבות. נכון, יכול להיות. כן, ורגע, שנייה. ואם לא יהיה לך ילדים, אז בגיל 70 יפותי, גם לבד בבית אבות. אז מה זה שנה? אני
רוב האנשים הזקנים בגיל 70 לבד בבית אבות. עכשיו, לא בגיל 70. בסופו של דבר אתה מגיע לגיל שזה מישהו תומך בך. ככה או ככה או ככה, אז לא בבית אבות. את מישהו אחר. זה באמת משנה. אם תקחי את כל הכסף שאת הולכת להשקיע בלילה,